עמוד, איפה אתה גר? בראשון. באיזה רחוב? בבוקר. איזה מספר? בבוקר. איזה? אהה. טוב, תאכל, לא נפלא לך לאכול. 50? ושש. ושש. זה הכתובת הישנה, אי אפשר להוציא לו אותה מהראש. פעם, לפני הרבה הרבה שנים, כשהוא היה תינוקצ'יק, הלכתי לבבא סאלי. ושאלתי אותו, מה אפשר לעשות? הוא אמר, אי אפשר לעשות כלום. הוא אומר, אני לא אלוהים, אני גם לא הסגן שלו. אבל אני יכול לתת לך רק עצה לך. אלוהים שם לך אבן ריחיים על הצוואר, אבל בחוכמתו הוא לא קבע את משקלה, הוא השאיר לך לקבוע את המשקל שלה. ואיך שתתמודד עם הילד, זה יהיה המשקל של האבן. Il faut oublier tout, peut s'oublier qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment, oublier ces heures qui tuaient parfois à coup de pourquoi. אתה אוהב את אבא? כן. אתה אוהב את אבא? כן. כמה? הרבה. עד איפה? שמיים. שמיים. מה אכלת? מה זה? דבר, מה זה? תן להשוויץ איתך, נו. חנון, קח. אתה עזרה הזאת, אלי? לא יודע. אני אבל צריך אותה. שאני ארגיש חשוב. שתי כפר, שתי. בוקר טוב. בגיל 3 כבר ראינו שהילד לא מתפתח כמו שצריך, והוא לא מדבר. ואחרי חצי שנה אמרו לנו שהילד הוא למעשה פרג'יל איקס. פרג'יל איקס זה האיקס השבור? כן. בוקר טוב, ארז. לארז נורא חשוב השגרה, וכשהשגרה נופרת שלא כמו שהוא תכנן אותה, אז מאוד מאוד קשה לו. למשל בקטע הזה של שריחת נעליים. זה טקס. זה פשוט נהפך לטקס. יש לו איזה מין כפייתיות. לא להתעסק, ארז צריך ללכת. ארז, לא לגוע בזה יותר. די. ארז צריך ללכת. מה אני אגיד לכם? הוא ילד באמת משגע. הוא ילד מקסים, ילד חיכן. ידע לי זו בזמן. הוא מחכה בחוסר סבלנות לעשה, נכון? ארז? אם היא באה על גבול מסוים, באמת אם היא מאחרת, אז הוא באמת כבר נכנס ללחץ, והוא מאוד מאוד כועס, הוא מתחיל להשתולל, וזה לא נעים להיות בחברתו כשמתחיל להשתולל. כן? ארז, רן הוא חבר שלך? כן? שמי הפורה חדשה חזורה. עכשיו בוא תספר לנו את הסיפור. פרח לב עזה, תספר. נו, תספר לי. היו אותה עיסה טובה, היה נמחית, ושמאל תווית. אז אין את העניין של הבועה כאן, ואין את ה... נכון? אין את העניין. תראה, המון פנים יש לאוטיזם. עכשיו, להגיד שהוא ב-100% אוטיסט, אני לא פתוח. אני גם לא, אני הדיוט. אני לא יודע. לפי ההגדרה, אז הם אומרים שהוא 70-80% אוטיסט, 20% מפגר. אני יודע. מה זה משנה אבל? איזה כותרת נותן לו זה? מעניין את סבתא שלו. שם! חסוס!
אוהבת לכם? מאוד, מאוד. שם הצוות זה משהו חם, אוהב. נמצאים פה החבר'ה הבוגרים של בית ספר לוטם. אני מנהלת בית הספר כ-5 שנים. הייתי מורה בבית הספר, המורה של הקבוצה הזו כשהם היו צעירים יותר. נכון? יפה, מקסים. יפה ורגיש. כולם ילדים של החיים. עד 8:30 יש את כל ההתארגנות, צפצור שיניים, שתייה כמו שאתם רואים, ואחר כך מתארגנים לפי המערכת של ערב. יש מערכת לכל תלמיד. קח קערה מהארון, משה, קח קערה מהארון. אנחנו מכירים כל אחד ואחד מלפני ולפנים, ואנחנו מכשירים אותם יותר לעצמאות בחיי היום-יום, שיצטרכו כמה שפחות לתקשר וכמה שיותר לתחזק את עצמן באופן עצמאי. אנחנו היינו רוצים לשלוח אותם לעולם מאוד מוגן ומסוים שמנסים לארגן להם מסגרות מתאימות. הם לא יכולים לצאת לעולם. אנחנו לא נותנים להם מספיק קרדיט. הם יכולים לעשות הרבה יותר דברים ממה שאנחנו חושבים וממה שאנחנו מרשים להם לעשות. אני מלווה אותם 6 חודשים ואני רואה מחודש לחודש שהם עושים דברים יותר מועילים, אתה מבין, דבר יותר בחשיבה. תעזור לו לפתוח, חזק, יופי. אחת מהמטרות זה שהם יעבדו בשיתוף פעולה. יש את הנושא של להתאים את הקצב. ניסן הוא זה שמסדר וערב הוא זה שמקודד. ואז יש את הנושא של מיומנויות, חיזוק מיומנויות. אני ברגע שראיתי אותם ביום הראשון, בוא נגיד התאהבתי בהם. הרבה אוטיסטים עדיין בבתי חולים לחולי נפש, כי פשוט אין להם שום מסגרת אחרת. כשאנחנו עובדים עם אוטיסטים, אנחנו מחויבים קודם כל לדעת מתי להתערב, למה להתערב, מכיוון שאין פה למידה ספונטנית, מאוד מאוד חשוב שגם נדע איזה תכנים בכלל ללמד אותם, דברים שבאמת בהחלט יעזרו להם בכל ההתנהלות שלהם בעולם, כי את העולם לא נוכל לשנות. מיכאל, באיזה שיעור אנחנו? אקטואליה. מה זה אקטואליה? דברים חשובים שוקרים עכשיו. הכנרת עלתה מתחילת החורף ב-70 סנטימטרים. מי יכול להגיד לי איפה הוא רואה את הכנרת? נכון. הנה הכנרת. מה אתה שותה? וודקה. אני לא חושבת שאתה שותה. רגע, מה אתה שותה? וודקה. זה מצחיק. אם נוכל לעשות איזושהי התאמה, איזשהם קביים כאלו מסוג כזה שיעזרו להם יותר לחיות בעולם הקיים, עשינו הרבה. מה יהיה איתו? אני היום בן 50, אני אחרי 2 התקפי לב ושני צנתורים. מה יהיה הסוף שלו? קטן יותר. קטן משהו. וכל הזמן אתה חי עם זה. גם בבית. אתה חי עם העבודה,
אז חברות לעבודה, אז כל הזמן מדברים רק על הילדים האלה ורק מה לעשות לטובתם ולתת להם. אני מזמן החלטתי, אני חי את היום. וכסרה, סרה. חוץ ממני, אף אחד לא יטפל בו. אף אחד לא ידאג לו. אז מה יש לי לעשות? יש לנו גבינה או ביצה, מה אתה רוצה? ביצה. זה יצירת קשר, יצירת אמון, יצירת ביטחון בנו, איזשהו מסר שאנחנו מעבירים להם. אני מאמין בך, אתה גדול, אתה בוגר, אתה מסוגל, אתה יכול. ותמיד אנחנו אומרים לעצמנו ומזכירים לעצמנו שהשמיים הם הגבול. אנחנו עובדים בתחום האומנויות, שזה כולל קרמיקה, נגרות, ציור, מלאכת יד. הרעיון שלנו זה לחזק ביטחון עצמי, לחזק את האמון, שלהם, ליצור יחסי אמון. מאוד חשוב לנו גם ליצור יחסים בינינו לבינם ובינם לבין החברים שלהם לכיתה. אני חושבת שזה הרבה הקשבה, הרבה אינטואיציה והרבה אהבה. ניסיון שלי בקרב האוטיסטים, המצב שלהם בתוך המים הרבה יותר רגוע, הם הרבה יותר קשובים, הרבה יותר מרוכזים, הם פחות חרדים. שלוש, ארבע, ולצלום. שני דגים במכה, כל הכבוד. אני חושבת שזאת התמונה היפה ביותר, שדרך החלקים היותר מפותחים אצלהם, אנחנו בעצם מרחיבים להם את כל סך התכנים, הרגשות והמשמעויות שהחיים מזמנים לנו. אני נוצקתי בתבנית מסוימת, זה האופי שלי, ככה אני. להגיד לך שיש איזושהי נקודת זמן או איזושהי טראומה שמיד אחריה החלטתי שזהו, אני עוזב הכל ואני מטפל ברע, זה ספונטני, זה בא מאליו. חצי שנה, אני הייתי נכנס הביתה וילד שלא לא מתייחס אליי בכלל, אמר, מה זה, אני לא מסכים לזה. ואז במשך חצי שנה, כל בוקר, הייתי מכריח אותו להתחבק ולהתנשק איתי. מעבר לעובדה שהם אוטיסטים, הם קודם כל אנשים, ולכל אחד יש את האישיות שלו. וכך אנחנו מקבלים אותם, ככה אנחנו רואים אותם. זה יוגה? היוגה היא שיטה עתיקה שהיא למעשה מתייחסת לגוף ולנפש כיחידה אחת. ומה שאנחנו עושים בעזרת תרגילי היוגה, אנחנו מאפשרים להם לתקשר טוב יותר עם גופם, עם נפשם, וזה משפיע כמובן גם על הקשר עם הסביבה. Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Voilà, je parlerai de ces amants-là qui ont vu des fois. בעזרת אביזרי עזר כמו בועות סבון, הם מבינים מה זה להוציא את האוויר, ולאט לאט הם מפנימים את העולם. הגונג מעלה לנו כל מיני תכנים מהלא מודע, ולפעמים החניכים שרים או מתחילים לגונג. סנתי לא שומעת, ואחרי שהיא מנגנת בגונג, לבד היא הגיעה לזה שהיא מצמידה את היד לגונג בשביל להרגיש את הוויברציה שלה. תנגני אותה.
סשה, אתה רוצה להתחיל בתור מורה? אתה. אוקיי. חי! שתיים! שלוש! ארבע, יחנק! בניגוד להדיוט שחושב שילד אוטיסט לא יוצר קשר ומגע, מה שאנחנו רואים פה בנקודת קרבה הזאת של אחד על אחד, שנוצר מגע. הקשר שאתם רואים פה נוצר אחרי הרבה עבודה, אבל במהלך הזמן, במשך השנים, נוצר קשר שהוא הרבה מעבר לשפה המילולית. יוכי, נראה כאן על פניו, כאילו, גם לאנשים שלא מכירים את הנושא הזה של האוטיזם, שבאמת כל אחד פה בבואה משלו, את מדברת על חום, איך באמת החום הזה שאת כאילו מעריפה, או המטפלות שנמצאות ומטפלות איתך כאן, יוצרות את הקשר הזה? הקשר הזה שאתה מדבר עליו הוא בעצם קשר שנבנה עם השנים, אחת לאחת, נדבך על נדבך. אני מאוד אוהבת אותם. בחורים אחרים זה היה אחרת לגמרי, איתם זה שונה. אני לא מרגישה שהם כל כך נערים מתבגרים, הם יותר ילדים. ילדים כאלה יכולים לעונן בפרהסיה. איך התגובות שלכם כמטפלות, כמטפלות צעירות, כבת שירות? אני אישית מסובבת טוב, אז זה לא נעים לי לראות דברים כאלה. כשהוא היה בין 16 ל-19, הוא עבר את משבר גיל ההתבגרות עם השתוללות של הורמונים ואלימות. מה זה אומר? גם אוננות? בגלל שלא הייתה אוננות, אז היו התפרצויות אלימות. הוא לא ידע לפרוק את התסכולים שלו. והוא היה אלים גם כלפי עצמו וגם כלפי אפילו. וזה באמת קשה, צריך הרבה להעסיק אותם. כדי שהם לא יחשבו על מין כל הזמן. בשביל להגיע למצב שהוא ייכנס לחדר שלו, ועונן לבד, זה סיפור של לפעמים שנה, שנתיים. בגלל שאני דתי, אני בכלל לא נוגעת בבנים. יש פסק הלכה כזה, שעם אוטיסטים מותר לגעת, כאילו הם ילדים. ולכן אתם רואים כן קשר. לא יכולים לפגוע בך, אין פה את העניין של העוררות המינית או כזה דבר? אני חושבת שזה בגלל זה. אני לא לוקחת אותם בתור מסכנים. בשבילי הם לא מסכנים. הם חיים בעולם שלהם, זה מאוד כיף להם. ואני מאוד אוהבת אותם. ארז, מה אתה מכין? מה אתה מכין? הפסל, נכון. אצל ארז רואים את זה ממש בבירור. הוא פשוט רואה את החלקים ויודע ליצור מהם את השלם. והוא לקח, כמו שהוא לוקח עכשיו, שני חלקים ואת המושב עצמו, הוא פשוט בנה את הספסל. צלח מהמלך, יושב. כאן המלך יושב. כל החושים שלו מאוד מתוגברים. הוא רואה הרבה יותר מאיתנו, הוא שומע הרבה יותר מאיתנו. אשר. הוא יושב ועושה את הפאזל שלו לאיתו, ואני מניח שהוא יגמור אותו תוך כמה דקות, כן, נכון? כן, כן, בהחלט. הוא לא, בכלל לא מתעסק בכלל בתמונה. לא שהוא רואה את השלם. לא, לא, לא. הוא בונה תצריף לתצריף. זה לא ילד רגיל, זה לא ילד עם שכל. זה לא ילד, בוא נאמר... זה לא ילד עם שכל. למרות שאתה רואה פה שמובן גורנות. נכון, נכון, אני מסכים ואני מעדיף להסתכל עליו כעל גאון קטן. מדברים איתכם שתי דקות ואני רואה שהפאזל כבר כמעט גמור. זה מדהים. אני לא יודע, אם ראיתם את איש הגשם, יש את הניצוצות האלה שהם מאוד מאוד מתקדמים יחסית לכל האחרים, ויש המון דברים שמה לעשות, הוא לא ילד רגיל. גם שהוא עובר פה, אני תמיד קורא לו, והוא לא מתייחס, הוא רץ ועולה. אני לא רוצה. כשאנחנו משחקים פה מאחור הכדורגל, אז הילדים, שהוא עושה קולות מהחלון, כאילו הוא בוכה, אז לפעמים צוחקים הילדים. אני לא צוחק, כשהם צוחקים אני פשוט לא מתייחס.
כלומר, אתה היית מסוגל שיהיה לך חבר כמו ארז, חן? כן. אני אפילו רוצה. לא רק שאני מסוגל. 73, 74, 75. איך הנקודה שלהם בין בן בת לקיים, יוכי? שוב, במידת מה? די הבנתי. אם תשאל את ניסן, הוא יספר לך על חברה שיש לו. ניסן, יש לך חברה? כן. איך קוראים לה? טל. טל? והיא חמודה? כן. כן? איך אתה מרגיש? טוב. כיף לך לטייל? כן. כשהם נפגשים, ילדים תסמונת דאון עם ילדים אוטיסטיים, והם צריכים לחיות ביחד ולהתמודד ביחד. אם בבריכה למשל, אחד מתחיל לשחות והשני קר לו או שהוא מפחד, עצם זה שניסן נכנס והתחיל לחתור, היא כבר נמשכת אחריו. זה היופי בכל הדבר הזה. ניסן, אתה יודע שאנחנו הולכים היום יחד עם רן לעשות טיול כיף היום? יש יום הולדת לרן? כן. מה דעתך לעשות איזושהי מתנה קטנה לרן? מה אתה אומר? אולי אני אשאל אותו. אני אשאל אותו. אז אני אשאל אותו. אתה תשאל אותו. אתה רוצה ללכת לשאול אותו? כן. בוא, קדימה. איפה רן כהן? בוא, בוא. רן! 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 אתה רוצה לחגוג יום הולדת? רן, זה כבר אתה רוצה? תענה לו, חרון. Madame promène son cul sur les remparts de Varsovie. Madame promène son cœur sur les ringards de sa folie. Madame promène son ombre sur les grands places de l'Italie. Je trouve que Madame vit sa vie. Madame promène à l'aube l'épreuve de ses insomnies. כשאת רואה אותם פה בקנון, עם התנהגות כאילו חריגה, מסוימת. הרבה אנשים חריגים פה, כאילו. מרביתם, את אומרת. הרוב. ביחוד ברחוב. אנוש, מזל טוב! אני נרגשת בשביל רן. אני מכירה אותו כבר 10 שנים. ועכשיו אני רק מעכלת את זה. אך לא שמח וזה לא קורה. החיים יום הולדת. אבא, בטח! חלום חיי היה להקים בית לרן שאני אהיה בעל הבית. מה, הוא הולך לגור במתנס, הוא הולך לגור בגן ציבורי. איפה הוא הולך לגור? אני רוצה שהוא יגור בבית שלו. לכל אחד מאיתנו יש את הבית שלו. למה לא לא? במי לא צריך להילחם? וכל כך הרבה אנשים אטומים, לא בגלל שהם אנשים רעים או סדיסטים, הם לא מודעים. הם לא מודעים לחומרת הבעיה ולעומק הרצון שלנו לתת להם חיים טובים. בוא תספר לחברים, מי זה פטמונה? איזה? חברים מהכיתה, רונית ו... יוכי. יש לי המון פחדים, וגם המון פעמים אני מקבל רגליים קרות, כי אני אומר, מה, אני פסיכי, מה, אני אוציא אותו מהבית? אתה יכול לחשוב על היום שאני צריך לארוז לו מזוודה ולהביא אותו לבית שלו? ומה אני? הידים ברגליים תחת ובידיים שם בוא נתכופף ביחד, תתכופף ככה תן לי נשיקה וחיבוק, כן, גדול חמוד